שלי מוכן הסיבה העיקרית שבנימין נתניהו לא יכול להיות יותר ראש ממשלת ישראל. והסיבות הן שלוש: 1,000, 2,000 ו-4,000. 1,000, 2,000, 4,000. שוחד, מרמה, הפרה, גירושין. 1,000, 2,000, 4,000. שוחד, מרמה, הפרה. שוחד, מרמה, הפרת אמונים. 1,000, 2,000, 4,000. שוחד, מרמה, הפרת אמונים. 1,000, 2,000, 4,000. שוחד, מרמה, הפרת אמונים.